הדברים שמובנים מעליהם לכאורה לא מובנים בכלל. אתה אוכל, יש לך תיאבון, זה נס. אין לך טעם, סליחו לי על הביטוי, נוראי בפה, נס. מי יכל לאכול? הייתה לי תופעה, אני לא יודע אם הרבה רכשו אותה בקורונה הזאת, זה כל אחד מרגיש משהו אחר. גם דיברתי עם השיעה בריא אחד בשכונה שלנו, יהודי, תלמיד חכם ירוש המים, קובל, צדיק, אדם ממידות. הדבר שהשם יזכות, ידבק במידות שלו, אין דברים כאלה, הרב מורד, שבעזרת השם השיעור יהיה לרפואתו, רבי מאיר בן רחל, רפואה שלמה, בעזרת השם תחכור מישראל, שרפואה שלמה גם לרב פנחסי, גם הרב שלי שנים, תלמיד חכם קובל עצום, יהודי קדוש וטהור, הרב ישראל בן שפרה, שיהיה רפואה שלמה גם כן, כל החולים בעזרת השם. אז הוא, הרב מורד, שם ישמעו אותו. מה סיפרתי לכם? מה התחלתי לדבר? אז הוא סיפר לי גם, למשל. אמר לי, פתאום אתמול בלילה, נהיה לו גורדים בכף היד, הוא רוצה לחתוך את היד שלו. אומר, לא יכול, הוא משתגע, גורדים. אומר, לא רק גורדים רגיל, כאילו הקץ אותו נחש. אז כל אחד משהו אחר. אני פתאום היה לי ריח של גז בתוך האף. משהו הזיה. אתה לא יכול לאכול, אתה לא יכול לנשום. כאילו הכניס לך חומר כימי לאף. משתגע, לא יכול לנשום, מגעיל. הנשימה, לא נשימה, מגעיל. האכילה, לא בא לך להסתכל על אוכל. אתה רואה את האוכל ממש מאוס לך. מה אני אגיד לכם, רבותיי? באמת לא, לא, תקופה לא נעימה. אתה פתאום אוכל, יש לך תיאבון, איזה ערך יש לתיאבון? נראה טבעי, מה, תיאבון? מה זאת אומרת, סטייק, מה לא בא לך לך? מי רואה סטייק, מי רוצה, לא רוצה לאכול אוכל. לא רוצה לראות את זה. אחרי כמה ימים, זה מתחיל להתאזן לאט לאט, אבל זה עדיין לא כמו בימים רגעים, איפה זה? אז רבותיי, תיאבון, לא מובן מאליו. לצאת מהבית, לא מובן מאליו. לישון בלילה, לא מובן מאליו. לקום מהמיטה, לא מובן מאליו. לשכב שאתה שוכב על המיטה ולא כואב לך כלום, לא מובן מאליו. כלום לא מובן מאליו. רבותיי, פתאום הכל נראה לך כזה יקר, כזה חשוב, כזה נפלא, כזה מיוחד, כזה חסד השם, ואתה פתאום פשוט מרים עיניים ואומר, תודה! וסליחה, שלא ידעתי עד היום כמה להגיד תודה. סליחה, הייתי לא טוב.